אני הייתי מטופלת אצל ארי כשהייתי ילדה לפני קצת פחות מ-30 שנה, ואף פעם לא פחדתי מרופא שיניים בזכות הטיפול הנפלא שהיה לי. והיום אני גרה בצפון, והבן שלי היה מטופל בצפון, ומה לעשות, החוויות שלו לא היו נפלאות. ועכשיו שהיינו צריכים טיפול קצת יותר רציני, היה לי ברור שאני מגיעה לפה לירושלים, והוא קיבל היום טיפול פשוט נפלא, יצא מחייך, רגוע, שלב, לא היה צריך לקבל שום חומרים מרגיעים, כי קיבל הסברים על הכל ויצא מבסוט.